שלום לכולם, אני רוצה להראות לכם איך מכינים דגם של בית ראשונים. לגבי הציוד הנדרש, דבק, נייר דבק, מספריים, עיפרון וסרגל. השלב הראשון צריך לעבור עם סרגל ועיפרון בחוזקה על הקווים המקווקווים. צריך לשים מתחת דפים ובצורה כזאת פשוט לעבור על כל הקווקווים. אחרי שעוברים על כל הקווקווים גוזרים מסביב. אני כבר גזרתי. וזה מה שאני מקבלת. צריך לעבור על כל הטיפולים ולקפל כלפי פנים בצורה כזאת. אחר כך למרוח דבק במקומות של המספרים. איפה שיש מספר בלי מסגרת, אז אני מורחת את הדבק עליו. איפה שיש מספר עם צבע אפור, אז מורחים את הדבק בצד ההפוך. אני מורחת לפי הסדר, אפשר למרוח את כולם ביחד. ואני מתחילה לקפל כלפי פנימה, בצורה כזאת שהלשוניות נכנסות פנימה. את הדבק באזורים האלה גם אפשר כבר להדביק ולקפל פנימה. גם כאן אני מקפלת פנימה. ויש לנו קופסה שהיא למעשה הבית. אפשר להחזיק את זה ככה קצת, ללחוץ כדי שזה ידבק יותר טוב. שלב הנוסף זה הגג. הגג נראה כך, שוב מקפלים הכל כלפי פנים לפי הקווקווים.